מי לא זקוק לישועה בימים האלה? מי העיניים שלו לא תלויות למעלה? זה דור של בעיות לצערנו, שאני יושב במשרד ואני שומע צרות של אנשים, ליבי נקרע לחתיכות. כולם זקוקים לישועה. אתה צריך זיווג, יעד צריך הזיווג. מגיעים לרב, אני כבר בגן 40, ב-35, השם יצילנו. יש כאלה כבר שנים נשואים ואין להם ילדים. יש כאלה תקועים איזה בעיה רפואית כזו או אחרת. כל מיני בעיות, בעיות של פרנסה, בעיות של שלום בבית, כל מיני עניינים, רבותיי. ומי לא רוצה כבר לפתוח את זה? כבר די לצאת מאפלה לא הרע משעבוד לגאולה, מי לא רוצה? יש פתרון כל כך נפלא, כל כך זול, כל כך אדיר, כל כך בעל כוח. קוראים לו פדיון נפש. רבותיי, זה דבר נפלא. אי אפשר להבין כמה המעלה של פדיון נפש, כמו אדם שבשבי ופודים אותו, כך פודים אותך בשמיים. מכל המקטרגים והמסטינים, ואתה יוצא מאפלה לא רע, ופתאום הדברים נפתחים. ומה גם? יש כאלה חושבים שזה רק לחולים. לא. גם אדם שהוא בריא, צריך לשמור על הבריאות שלו. כדי שלא יבוא בהמשך, חלילה משהו, זה בולם ועוצר. לא צריך לחכות חלילה ליפול, ואז לבוא ולהקים, שאז זה הרבה יותר קשה. כל אחד ואחת מאיתנו ידע שיש כוח גדול בפדיון נפש. יש כאלה יכולים להגיד לך, תשמע, אני יכול לספר לכם סיפור. ילד אחד ביהוד, התקשרו אליי, אמרו לי, תעשה לו פדיון נפש, בר מינן, ילד בן 8, שיש לו את המחלה בר מינן. אבא שלו שנתיים רץ איתו לרופאים. דיברו עם אבא שלו לעשות פדיון נפש, הוא אמר, לא האמין בזה. בסוף נתן. אני לא ידעתי מזה, שכחתי מזה לגמרי. יום אחד אני מגיע ליהוד, ניגש אליי מישהו מהתלמידים, אומר לי, הרב, אתה זוכר את הילד? כן, מה? הוא אומר לי, שנתיים הבעיה בטיפולים עם הילד. עשית לו פדיון נפש. לאחרי שבועיים עשו לו בדיקות, הילד נקי וחלק, עשו סעודת הודיה. אמרתי לו, מה אתה אומר? למה לא התגשרת לספר לי? ויש מלא סיפורים. ואני לא אומר שתמיד זה קורה. לא. אבל אני אומר שיש דברים כאלה, ויש דברים כאלה, ויש כוח בפדיון. לפעמים צריך שני פדיונים, לפעמים שלוש, לפעמים ארבע. אבל צריכים לדעת מה השקעת. 160 שקלים. ושזה הולך במילא לתרומה. אז מה השקעת? כל אחד מאיתנו יודע שיש לזה מעלה גדולה, ואפשר להצליח ולהרוויח בדבר הזה. יזכו וימצאו.